הרבי האמצעי ידוע כאחד שכל כולו חסידות. עד כדי כך שהיו אומרים שאם היה יוצא דם, לא היה יוצא, אם היו פצע, מחת, היו מוציאים דם, אז לא היה יוצא דם, היה יוצא חסידות. כל כולו חסידות. אחי ורעי, הדור שלנו מלא אתגרים, אתגרים הלכתיים שעומדים לנגד עינינו יום יום. אחרי פטירתו של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום, קיבלתי את המינוי של כולל לדיינות. המטרה שלי זה להרחיב את הכולל ולהגדיל את מספר הלומדים בעזרת שותפותכם, להעניק להם את מה שאני קיבלתי מהרב. אנא מכם, כנסו ללינק שבתיאור הסרטון ותהיו שותפים ותתברכו בוודאי ובוודאי בכל מילה דמיטב. ואף על פי כן, אחי ורעי, הרבי האמצעי היה גדול בתורת הנגלה גם כן. ותמיד זה חשוב להראות את ההפכים. אילו כשהיה איזה חופש או איזה משהו, אז הרבנים בישיבות היו עושים ככה, שהמשפיע אומר שיעור בנגלה, והראש ישיבה אומר שיעור בחסידות. אז היה נותן חיות עצומה לתלמידים בלימוד, כי הם היו רואים שהתורה היא תורת אמת. והראיה, שהמשפיע, שכל כולו 10 ספירות הגנוזות, מסוגל להגיד גם שיעור בנגלה, אז כנראה שיש משהו בנגלה, אחרת מה הוא הכניס את הראש שלו שם? ואם הראש ישיבה, שתמיד מדבר על חפצה ועל גברה, הוא מסוגל גם לדקדק בלשונות ובעומק של מאמרים, הסימה שזה תורת אמת. זה היה סוחף את בעלי הנגלה ללמוד חסידות ואת בעלי החסידות ללמוד נגלה. הרי באמצעים היה כל כולו בגלוי חסידות. ועד כדי כך שכאשר ביקר אותו רבי עקיבא איגר, הוא אמר לפניו מאמר, אל תצר את מואב, אז בענווה הוא אמר, נו, אני פחדתי שרבי עקיבא איגר יגיד איזה פלפול, איזה חילוק, וענה עליו חילוק ידנה, כאילו אני לא בשיטת הלימוד הזאת של חילוקים, חילוקים זה כל מיני פלפולים וכל מיני דברים כאלה, והדרך הלימוד של הרבי האמצעים, כפי שהרבי אמר פעם, כשהודפס בפעם הראשונה, הפסקי דינים של הרבי האמצעי, יש לו ספר בניגלה שנקרא פסקי דינים, ושם הרבי האמצעי, יש של הצמח צדק, זה כולם יודעים, אבל יש גם של הרבי האמצעי, בשנת תשי"ט הודפס הספר הזה פסקי דינים, ושם זה מובא השולחן ערוך, הלשון של השולחן ערוך למעלה, ולמטה ההערות שלו. עכשיו ההערות שלו הם בגאונות מבהילה, נכנסים הדברים שם מאוד מאוד ככה בהבלעה, בקיצור. כשאתה מסתכל על זה בצורה חיצונית, זה נראה כאילו שהוא רק מסכם את נושאי הכלי השולחן ערוך, וחלק מהראשונים מהבית יוסף, הוא גם כן כותב מה הוא לקח מאיפה. זה מהשח, זה מרשל, זה מהטז, זה מהבית יוסף, הוא כותב כל דבר מאיפה הוא לקח. ואז אתה קורא את זה ואתה מנסה להבין את העומק שיש פה, לא תמיד אתה רואה את זה על פניו. ובשנת תשי"ט, שהספר הזה יצא פסקי דינים, שזה על שני חלקים של שולחן ערוך, על חלק יורה דעה, על הלכות טרפות, שזה לא מה שכל אחד מתייחס, וגם על חלק אבן העזר, שזה גם חלק בשולחן ערוך שלא כולם לומדים. ביקר אצל הרבי באותם הימים יהודי שהוא מגזע החסידים, ושמו היה הרב אלתר אילביץ'. הוא היה רב בדרום אמריקה, ואחר כך הוא הפך להיות, עבר פה לארץ, היה פה מחנך, מנהל, מחבר ספרים, יש לו ספרים שנקראים חקרי זמנים, יש לו ספר קדום שנקרא ללשונות הרמב״ם. כשהוא עבר בדולרים אצל הרבי, הרבי אמר, אני מחכה כבר לספר הבא שלך. כאילו, היה לו צורת מחקר מעניינת, איך שהוא מנתח דברים, והכתיבה שלו הייתה בצורה מאוד יפה.
הוא היה בן של רב ברוסיה, מעבר לזה שהיה בעצמו תלמיד חכם גדול, אחותו התחתנה עם מי שהיה אחר כך חויזר בישיבה בלובביץ', רב שילם קורטין. באתי שם, נשמע לי מוכר, משפחה של אשתי. רב שילם קורטין. שילם קורטין הוא אבא של השוור שלי. הסבא של השוור. יפה. אז הוא נכנס לרבי ביחידות, והרבי ביקש ממנו, כיוון שיצא עכשיו הספר הזה שנקרא פסקי דינים לרבי האמצעי, אני רוצה שאתה תכתוב איזה שהם עניינים שמדברים על המיוחד שבספר הזה. אז הרבי כאילו רצה לקבל מה הבסיס, מה העניין. אז הרב אמר לו שהדרך הלימוד של הרב האמצעי בניגלה וגם בחסידס זה העמקה והבהרה. העמקה והבהרה. אז הוא בתור גזע חסידי לקח את המילים האלה שאמר הרבי, העמקה והבהרה, והוא נתן 4 או 5 דוגמאות מתוך הספר, איך אנחנו רואים את העמקה ואת ההבהרה שעשה הרב האמצעי שם בפסקי דינים. ותזכרו שאני אמרתי קודם שכשאתה מסתכל בפסקי דינים, על פניו אתה נראה שהוא הביא את הלשון של השח, הביא את הלשון של זה, הביא את הלשון של זה, אבל מה? כשפותחים את המקורות רואים שהוא הביא את הלשונות לא בדיוק בלשון שלהם, הוא שינה מילה פה, מילה שם, לפעמים מוסיף, וזה כאילו נתן פנים חדשות לגמרי בכל העניין. אז אתה רואה עד כמה הוא היה מונח עמוק עמוק בסוגיות, אמנם לא בדרך הפלפול, וכמו שהוא כתב אז, כשרבי עקיבא איגר ביקר אותו, וענה לאו חילוקי ידענה, זה לא הסגנון של החילוקים שהיו מקובלים אז בליטא או בפולין, הפלפול בדרך החילוק, כל מיני חידושים בסגנון של גג על גג וכיוצא בזה, אבל באופן של העמקה וההבהרה היה שם היטב היטב. אני זוכר ששמעתי מהמשפיע בישיבה, שככה הוא שמע מחסידים בדור הקודם, שפעם הרבי האמצעי הגיע מדרך ארוכה, והוא נכנס הביתה, היה חורף חם, והתנור היה בבית חם מאוד, והרבי האמצעי בעצמו היה לבוש עם מעיל פרווה מאוד מאוד גדול ועבה, והוא רץ לארון הספרים, והוא הוציא את הגמרא, והוא פתח אותה, והוא נעמד ליד השולחן, והוא התחיל ללמוד בכזאת שוקה, שהוא שכח שהוא עומד כל הלילה, בעמידה עם המעיל, כשהתנור החם בוער, וככה הוא שקוע בלימוד. אז אחרי ששמעתי כזה סיפור, יצא לי בהזדמנות להתוועד באיזשהו מקום, ואמרתי להם שמהרבי האמצעי צריך ללמוד לא רק הלימוד של חסידות, שזה פשיטה. תמיד הרבי אומר שלומדים מהרבי האמצעי את הרחובות הנהר ואת הלימוד בעיון, חסידות. עד כדי כך שהרבי האמצעי פעם נסע עם חסידים ועם הגבאי שלו ועברה העגלה של חסידים בצד השני. אז הם עצרו את העגלה והם עצרו את העגלה ועמדו ככה בשדה. אחד מהם התכופף. להיות סטנדר, כי כשהוא היה אומר חסידות, הוא היה שם את שני הידיים ככה, הוא היה אומר, שם על מישהו את הזה, וככה במשך שעות, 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 הוא אמר, ואמר חסידות בשביל כמה, ואנחנו יודעים שהוא גם כן כתב ספרים בשביל חסיד זה, בשביל חסיד זה, עם רבי נא, בשביל רבי קוטיאל לפלר, מה שאתם כולכם, ברוך השם, ומדף שלם, בכל המזרח התיכון יש רק בית כנסת אחד כזה, שיש עם רבי נא, על הזה, וידוע שכל ההמשך של תרע"ב הוא כולו מיוסד על 2-3 פרקים בשער קריאת שמע של האמרי בינה, להבין את העניין. יש שם השגות איומות שהרבי הרש"ב אמר שעדיין לא התחילו פננדר קלייבן, כאילו לא התחילו לפרק עדיין את מה שיש שם באמרי בינה. ובלובביץ' היה חסיד עם רב חיים בר, רב חיים בר וילנסקי, היו קוראים אותם דקרמנצ'וג רבר הלך, הדובים של קרמנצ'וג היו משכילים גדולים, והרב של, של, של קרמנצ'וג קראו אותו הרב רפאלוביץ', הוא נסע לשבועות אצל הרב הרש"ב פעם,
וזה היה באותם השנים, כמדומני, באותם השנים, שהרבי עכשיו עדיין לא קיבל את הנשיאות, היה 10 שנים. הוא אמר לו, תגיד לרב חיים בר, בקרמנצ'וק, שיכתוב לי ביור על הפרק הזה והזה, באימרי בינה. אז הרב רפאלוביץ' שפגש אחר כך את הרב חיים בר, אמר לו, תכתוב ביור על אימרי בינה, זה ביור שהרבי ביקש. אז הרב חיים בר אמר לו, הוא צריך את ההסבר שלי. הוא לא כתב. אחרי שנה, עוד פעם, הרב רפאלוביץ' הגיע, והרבי הרש"ב אמר לו, אני לא קיבלתי את הביור מרב חיים בר. הוא אמר, אני לא יודע, אני עשיתי את השליחות שלי, אבל מה שהוא אמר לי, כשאני אמרתי לו את זה, הוא אמר לי, הוא צריך את ההסבר שלי. אז הרבי הרש"ב אמר לו שהוא צודק. אני לא צריך את ההסבר שלו, אבל רק רציתי לדעת איך בן אדם בשכל אנושי מסוגל להבין את הפרק הזה בשכל אנושי. אתה רואה את הדברים, רבי רואה את הדברים באלוקות כמו שהם למעלה, זה לא פלא, אבל אני רוצה לראות איך בן אדם שנמצא פה בעולם הזה מסוגל להבין את הדברים. אז באחת ההתוועדויות הזכרתי שצריכים ללמוד ניגלה מהרבי הרש"ב, אז אמר לי מישהו, כן, אבל הרבי אומר תמיד חסידות לומדים מהרבי האמצעי. לא, זה נכון, אבל זה לא רק חסידות, גם ניגלה. אחר כך, זמן קצר אחרי זה, ראיתי באחת השיחות הלא מוגעות של הרבי, שהרבי מדבר על הרבי האמצעי, והוא אומר שצריך ללמוד ממנו את לימוד הניגלה גם כן, לא רק לימוד החסידות. אז ברשות הרבנן, גדולי התורה והחסידות פה, אנחנו הרי שיעור הלכה תמיד, אבל מצד שני זה סיום של חג הגאולה. אפשר לעשות התוועדות עכשיו. אז אני רוצה להסביר, אני רוצה להתוועדות? לא, אני תוך 10 דקות יכול להיות כמו הכל אחרת. שנייה, הכל טוב פה כמו שהוא עכשיו, הכל טוב. אז אני רוצה ברשות רבנן, מרנן ורבנן, לדבר על נקודה אחת או שתיים מתוך החידושים בניגלה וההלכה של הרבי האמצעי. ואחר כך נדבר את השיעור, אבל אי אפשר כאילו שלא נתייחס חג הגאולה. אז דבר אחד, אני רוצה לעשות הקדמה קטנה. יש פה יש בתי דין שנקראים בתי דין רבניים. בית הדין הרבני בקום המדינה הוא התעסק גם בדינים של ממונות, לא רק בדינים של גיטין. אבל אחר כך בית המשפט ברשותו של מרן גדול הדור אהרון ברק החליט שיש סעיף בחוק שלא בדיוק מתיר להם לעשות את זה. זה באמת נכון. זה סעיף היה עוד בתשי"ב, שלא בדיוק מתיר להם להתעסק בדיני ממונות על חשבון הזמן של משלם המיסים הישראלי. באותו זמן הם צריכים להתעסק רק בפירוד, רק בגיטי, ולא בדברים אחרים. אז האמת היא, אני רוצה לומר לכם שבאמת המומחים הכי גדולים בעולם, אם אפשר ככה להתבטאות, לענייני גיטין, נמצאים פה, הדיינים פה בארץ ישראל, המומחיות שלהם זה בענייני גיטין. בכל בית דין שיש פה, הם עושים 4 או 5 גיטין ביום. 4 או 5 גיטין ביום, ויש שם שאלות. כל בית דין של הרבנות, של הרבנים. זה 40 ומשהו בערך, כן. הם עושים 4 או 5 גיטין, יש בערך 11-12 אלף גיטין בשנה. יש 11-12 אלף גיטין בשנה. בין 160 ל-200 איש זוגות מתגרשים ביום? כן, לפחות, כן. יש להם הרבה חופשים גם כן, כמו שהמדינה נותנת. יש זמנים של חופש, אז בית דין לא עובד. אבל בגדול יש הרבה מאוד גיטין, הם מתמחים. דיין, איך אומרים, בממוצע שלו, הדיין שיוצא לפנסיה, הוא עשה 27, 28, 30 אלף גיטין בחיים שלו. אז המומחיות והדיוק ובשמות הגיטין ובכל הדברים האלה הוא גדול מאוד. הרבה יותר מאשר במקומות אחרים בחוץ לארץ שכל בית דין יכול לפתוח לעצמו באופן פרטי, כי פה רק לבית דין הרבני מותר לעשות גיטין. יש קצת, אני יודע, הרב קרליץ, יש לו בדת צדה חרדית, אבל הם גם כן צריכים להעביר את הגיטין שלהם דרך הרבנות הראשית.
השנייה, השנייה. 40 בתי דין או 40 הרכבים? הרכבים, באמת הרכבים יש הרבה יותר מ-40, אני מדבר על... מחיפה עד נתניה יש רק שניים. כן, לא, הרכבים, הרכבים, אנחנו אומרים, אל תתפסו אותי במספרים האלה, כן, כן. לענייננו, אחי ורעי, אז זה המומחיות שלהם בגיטין. לפני כמה שנים עלתה שאלה, שאיך אומרים, היא הייתה נחשבת אצל הדיינים, שאלה קשה. מה קרה? חלק בלתי נפרד, כמו שאתם מבינים, כשכותבים את הגט, כותבים את השם של האיש ושם של האישה, וזו סוגיה בפני עצמה, איך לדייק בשמות. ויש אדם שהוא נקרא באופן מסוים, אז לכתוב את זה המכונה או דמיתקרי, ואיך לחלק את השמות, זה איך אומרים? פרשה. בנוסף לזה, בגט, מנהג, זה שגם כן כותבים את שם העיר. איך כותבים את שם העיר? צריך לדעת. ובנוסף לזה, העיר הזאת היא על מה מקורות השתייה שלה. דיית ועל מי בורות, האם יש בורות פה, בורות או בערות, או על כיף ימה, על שפת הים היא יושבת, או על יד נהר. נער זה, נער זה, פה פחות נער, כן? אבל בחוץ לארץ, גם וגם, אז גם וגם. שם העיר של בית הדין או שם העיר שגרים האיש והאישה? לא, לא, שם העיר של בית הדין איפה שעושים את הגט. וזה, הייתי אומר, מהדברים הקשים, משום שיש לך נהר, כל מיני שמות של נערות בכל מיני מקומות בעולם, איך כותבים אותם בעברית? איך זה? ולכן התקבל המנהג בעם ישראל שלא עושים גט במקום חדש. מה הפירוש? אתה לא הולך עם הרכב של שלושה דיינים לאיזשהו חור בעולם, ואתה כותב שם, אני יודע, שם באיי סקנדינביה, לא יודע, שם, ועושה גט. לא עושים גט, עושים גט רק במקומות מאוד מאוד מסוימים, שכבר יהודים עשו כבר שם גיטים, וזה מופיע בשאלות ותשובות, איך כותבים שם העיר, איך כותבים הנהר, איך כותבים הבורות, איך כותבים... רק ככה עושים. ככה עושים. עכשיו, מה עושים כשרוצים למשל לעשות גט לאיזה אדם שבאמת נמצא בכלא בסקנדינביה? אז הולכים אליו עם שליח בדין, מקבלים ממנו הרשאה ומינוי שליחות לגט, ואז עושים את הגט במקום מסודר. לא עושים את הגיטים במקומות ההם. זה הסדר. גם פה בארץ לא פותחים מקומות חדשים, רק מקומות קונבנציונליים. זה הסדר. עכשיו, למה אני הקדמתי את זה? משום שזה יצר, זה יצר שאלה הלכתית, שאלה הלכתית לא פשוטה. במשך הרבה שנים, למשל, אני אקח את רחובות. והיקרא שמה רחובות. השם הבאר השלישית. החי ורעי רחובות שאיפה שאני גר, לא קשורה בכלל לבאר השלישית. משום דרך שהיא. וזה לא שתגיד, אתה יודע, כמו, תגיד, אשקלון של היום, אשקלון של פעם, זה באזור. תגיד שירושלים זה בטח באותו מקום, יפו באזור, אבל כשאתה מדבר על רחובות, רחובות זה צריך להיות משהו רחוק שם בדרום, אבל עמוק בדרום. כן. באר שבע, דרום עם באר שבע. באזור של באר שבע, הלאה, מצפה רמון, אולי הלאה, אני לא יודע איפה בדיוק. יש, זה בכלל לא איפה ששם. אף על פי כן, מכיוון שבאו, כפי הנראה, ברחובות בכלל לא היה חיים יהודיים בימים ההם, כי החיים היהודיים היו במרכז הארץ ובאזור של הגליל. משום שאז החיים היו חיים שקשורים לחקלאות, וזה היה חיים שקשורים יותר לביטחון, אז אתה צריך להיות על ההר. כל האזור של השפלה כמעט לא היה בו מגורים. כפר חבת, כל זה, זה לא, זה לא, זה לא מקום שגרו פה תנאים והמוראים. תנאים והמוראים גרו באזור של הצפון. אז למה קוראים לרחובות על שם הבארות? כי יש שם הרבה בארות. ובאמת, העיר הזאת יושבת על מי בורות, על מי בארות. זה באמת נכון. זאת אומרת, בגיטין שעושים ברחובות, באמת ככה כותבים. אבל ישנם מקומות מסוימים בארץ וגם בעולם שבעבר היו לוקחים את המים מהנהר או מהים או מזה, והיום כבר לא, היום מטפילים את המים מהים ולא לוקחים מהנהר.
שאלה, האם נמשיך הלאה לכתוב דיאטווה על נהר, על נהר, אני לא יודע, נהר זה וזה, מנהטן למשל, זה, יש נהר, אבל הנהר הזה זה לא מקור לשתייה היום, זה לא כמו שפעם היה. כתיבת הנהר זה בשביל לדעת המיקום. זיהוי. אז מה אתם יודעים, אני שותה את המים, לא שותה את המים? אבל פעם היו גם כותבים, דיאטווה על מי. היית עושה זה, היא יושבת על המים האלה, והשאלה, האם היום אתה משנה את זה, אז אתה בעצם, אם אתה תשנה את זה, אז יצא שאתה בעצם משנה מגיטין הראשונים, ותמיד יש את החשש, כאילו אנחנו רוצים לעז על הראשונים, הם עשו ככה, אנחנו עושים אחרת, משהו השתנה, אפילו שזה לכאורה שינוי במציאות, זה נורא הפחיד את הדיינים, הם ישבו על זה בעריכות, ודנו בזה הלוך ושוב, וכתבו על זה הרבה, ובסוף המסקנה שלהם הייתה שעיר שהפסיקו לשתות מהמי בארות או מהמי בורות או מנהר ויש התפלת מים, אז פשוט להשמיט את זה. יותר לא מזכירים את המי בורות והמי בארות, לא מתייחסים לזה בכלל. ולכאורה על פניו זה פשוט שזה ככה להלכה, מכיוון שבשולחן ערוך באבן העזר קוף קף חץ סעיף ד' כתוב שזה רק היה מנהג להזכיר את, הזה, את, ה, את הנהר או את הבורות. ואם לא הזכרת, אז הגט כשר בלאו הכי, אז זה לא כל כך משנה. ועוד, שבזמננו, הרי בשמה צריך להזכיר את כל המקום הזה, ואיפה נעשה הגט וכו' וכו', כדי שלא יהיה טעות. טעויות כאלה נקראות בהלכה בשם יוסף בן שמעון, שני יוסף בן שמעון בעיר. היום, מכיוון שכל גט בעצם עומד מאחוריו גם כן תופס של בדין, עם פרטים אישיים, עם תעודת זהות וכו' וכו', לא יהיה פה תחלופה של יוסף בן שמעון בעיר אחת, אז לכן לכאורה החשש הזה כבר חשש שלא כל כך משתמשים, וככה הייתה מסקנה שלהם שאפשר להשמיט את זה. מה שאני כאילו רציתי להביא מהרבי האמצעי, הוא הרי לא התייחס להתפלת מים, כי בזמנו זה לא היה דבר שעושים אותו בגדול, היו מרתיחים מים, אבל זה לא היה בגדול. הוא מתייחס לסוגיה אחרת, הוא מתייחס לסוגיה, מה קורה כאשר היה נהר והשתמשו בו, והיה נהר אחר שלא השתמשו בו והתחילו להשתמש בנהר השני. האם אני אבוא ויגיד שעכשיו בגיטין אני אכתוב גם את הנהר השני, והאם יש בזה הוצאת לעז על הראשונים או לא? לכאורה, הסוגיה הזאת שהוא מעלה היא בדיוק השאלה שלנו. כן, בווריאציה קצת שונה, אבל זה בדיוק הסוגיה שלנו. והוא כותב ככה, כתב מעריל בתשובה, עיר שנתוסף בנהר ומסתפקים ממנו סיפוק תדיר, נכון להזכירו גם כן. כמו שכתב בהגאות מימוניות, שכשיש לעיר ב' וג' נהרות, צריך להזכיר על נהר פלוני ופלוני. יש חשש לגיטין הראשונים, ואין לחוש ללעז על גיטין הראשונים, כדי אמרינן בורסיף בבל לעניין גיטין, לעניין גיטין, גיטי נשים. זה צריך למכתב שם של עכשיו, אלמה, ולא חיישינן ללעז, ועוד, ואפילו שינה בנערות כשר, כמו שכתב בהגאות מימוניות. כשאנחנו מסתכלים במקור של הרבי האמצעי, בבית יוסף, הלשון זה צריך למכתב שם של עכשיו, זה לא לשון שמופיע בבית יוסף. אתה מחפש מאיפה הוא לקח אותו הרי באמצעי, הוא לקח אותו ברשי, מרשי, ורשי לא ממסכת שבת, סליחה, לא ממסכת גיטין, אלא רשי ממסכת שבת, שמדבר בדרך אגב, אומר רשי, ואני אומר, נפקה מינה בדף למדבב, ואני אומר, נפקה מינה לגיטי נשים, לעניין שינה שמו ושמה, ושם עירו, ושם עירה, פסול, וצריך לכתוב שם של עכשיו. אז הרבי האמצעי לקח את המילים וצריך לכתוב שם של עכשיו, והוא הצמין את זה גם ביחס לנהר, שיש לנהר את אותו דין כמו השם של האיש והאישה, ואת אותו הדין כמו השם של השם העיר, שאם השתנה צריך לכתוב את השם של העיר עכשיו. מה התחדש במה שהוא כתב? זה שהוא לקח את רשי משם עירו, שם עירה, והצמיד אותו שגם בנהר זה ככה, משום שכל אחד מבין שאם למשל הייתה אישה, שהיא התגרשה, התחתנה פעם ראשונה והיא התגרשה, ואחרי שהיא התגרשה היא החליטה שהיא רוצה לשנות את השם שלה.
ועברו כמה שנים, וכולם מכירים אותה רק בשם החדש, וגם הניסויים השניים שלה לא צלחו, ואז היא התגרשה פעם שנייה. ואז אותה אישה, כותבים לה גט בשם החדש. אף אחד לא יבוא ויגיד שיש עם זה בעיה. למה? מכיוון שבעצם, זה שהיא ישב שינתה את השם, זה לא מוציא לעזה לגט הקודם. קודם זה היה עם שם, השם ההוא, ועכשיו היא עם השם החדש. זה לא סיבה שאני אבוא ויגיד שיש פה איזושהי בעיה הלכתית. מה מחדש לך הרי באמצעי? אותו דבר זה ביחס לנער. כשם שבבני אדם אתה מבין שאתה לא יכול עכשיו לקרוא לאישה בשם הקודם שלה, מכיוון שזה היה השם של פעם וזה היה הגט שהתגרשה בו פעם, משום שאתה עושה לעזה לגט, הפוך, עכשיו אתה תעשה את הגט פסול אם אתה תעשה את השם הקודם שהיא כבר לא משתמשת בו. אותו דבר בדיוק זה ביחס לנערות. פשוט זה זיהוי. אם צריכים, אם זה משתמשים בנער הזה, אז תכתוב אותו. לא משתמשים בו, משתמשים בשני, תכתוב את השני. כי אם זה זיהוי, כל פעם שאתה תעשה שינוי, אתה עלול לבלבל ולטשטש, זה עוד יותר גרוע. אין פה עניין של הוצאת לעז על הראשונים, אלא אדרבה, אתה עושה בדיוק מה שהראשונים רוצים שתעשה. אז יוצא שאותה בעיה שהתחבטו הדיינים, נפטרת בכמה שורות בפסקי דין של הרב האמצעי, בלי פלפול ובלי חילוק, אלא רק בדיוק לשון של רש"י, וההשוואה שלו, כשם שזה בשמות של שם האיש, שם האישה ושם העיר, אותו דבר זה גם ביחס לשם הנהר. אז זה דוגמה לחידוש אחד. ונקודה שנייה שאני חושב שהיא הרבה יותר חסידית, שהיא מופיעה בתשובה, שזה פלא, היום בגלל שיש תוכנות של מחשב, אז אחרי שראיתי את התשובה בסוף הספר פסקי דין של הרבי האמצעי, אז עשיתי קצת חיפוש על הלשון, אני מצאתי שאותו דבר מופיע כמעט בלשון קצת שונה מהאח של אדמו"ר הזקן. תראו פלא, שהם שני נביאים שהתנבאו בסגנון דומה. על מה מדובר? שם מדובר על נושא של חלב, של אישה שמתו בעליה, לא משנה כעת, קטלנית. אבל העניין הוא, זה שיש שם ראש, אחד מהגדולי הראשונים, יש ראש, שהראש אומר משהו ודנים בתוך הדברים שלו. יש אחד מגדולי הפוסקים האחרונים, כתב ספר שנקרא דבר שמואל, והוא בייר את הראש בדרך מסוימת. והדרך, איך שהוא בייר את הראש, לא הייתה מקובלת על הרבי האמצעי. היה נראה לו שזה לא ביור נכון. אז תראו איך שהוא כותב עליו את מה שהוא חושב. אחר כך אני אצטט איך האח של אדמו"ר הזקן כותב, אתה רואה? זה מעניין. הוא כותב ככה: ואף על גב דקלסה החכם צבי, אף על פי שהחכם צבי קילס את מי? את הדבר שמואל, והוא קילס אותו במה? בשתי תכונות, בתורה ובחסידות. הוא אמר שהבן אדם הזה הוא גם גדול בתורה, הדבר שמואל הזה, ולא רק שהוא גדול בתורה, אלא הוא גם כן גדול בחסידות. בכאן, בסיפור הזה שאני דן איתכם, שווקי לחסידותי, הוא עזב את חסידותו, שהוציא דברי הראש מפשטן, במה שלא עלה הלב מעולם. הוא פירש את הראש בצורה כל כך לא נראית, הוא הוציא את דברי הראש מפשטן במה שלא עלה הלב מעולם. אז לכן הוא קורא לו, הוא עזב את חסידותו. אמרתי שגם האח של אדמו"ר הזקן, יש בשאלות ותשובות שארית יהודה אבן עזר סימן ב', כותב ככה: אף על גב דקלסה החכם צבי, את מי הוא קילס? את הדבר שמואל, שהיה ידוע ומפורסם בחסידות. מכל מקום, בכאן, לפי עניות דעתי, אחר בקשת המחילה הראויה לו, דשווקה לחסידותי, שהוציא דברי הראש מפשטן, הוא פירש פירוש זר מאוד, והפירוש הפשוט, האמיתי בלשון הראש, הוא ממשיך הלאה. זה הם שניהם. לא יודע אם הם ראו אחד את השני, אבל הם השתמשו בלשונות מאוד קרובים אחד לשני. אני לא יודע מי כתב ראשון ומי עשה, או ששניהם כיוונו לאותו לשון, אבל שניהם אומרים לנו איזשהו כלל שאני חושב שאנחנו יכולים גם כן ללמוד לחיי היום יום. כשאתה לוקח דבר שבן אדם אמר, אתה מוציא אותו מפשוטו,
ואתה מתחיל לעשות פלסף, שלא עלה על דעת אף אחד, שזה הפירוש במה שהוא אמר, אז תדע לך שאתה עכשיו לא נוהג במידת חסידות. מידת חסידות זה תסתכל על מה שבן אדם אמר, ואל תתן לזה פרשנויות. זה משהו נורא נורא בסיסי בין האדם לחברו. כי הטבע של כולנו זה שאנחנו לא רק מפרשים, אלא גם מפרשנים. זאת אומרת, מפרשים ומפרשנים, מוסיפים כל הזמן את הנופח שלנו. ומלמד אותנו רבי עקיבא בסיפור המפורסם, שהוא הלך לעבוד במשך הרבה שנים, 3 שנים, ולא היה, לא קיבל שכר, והבן אדם אומר לו, אין לי כסף, אז רבי עקיבא עוזב אותו ולא... אומר, מה חשבת עליי שאמרתי, אין לי כסף? חשבתי שהקדשת את הכל לבית המקדש. כאילו, אתה רואה אדם גדול, אדם חכם, אנחנו את עצמנו תמיד מחשבים שאנחנו מבינים עניין, אנחנו אנשים לעניין, אנחנו תופסים, אנחנו מכובדים, אנחנו לא פריירים, עלינו אי אפשר לעבוד. ועומד לך האדם שכל התורה שבעל פה עומדת עליו, רבי עקיבא, ואומר לך, כשאמרת לי שאין לך כסף, ואני רואה, אני רואה באיזה בית אתה גר, באיזה וילה, באיזה ארמון, אני רואה איך הייתה ארוחת בוקר אצלך בבית. אתה אומר לי שאין לך כסף, אני פירשתי אותך כפשוטו, כנראה שאין לך כסף. וזה מידת חסידות. וכשאתה לוקח בן אדם, אתה לא מפרש אותו בפשטות, אומר לך הרבי האמצעי, אתה הוצאת אותו מפשטו, עזבת את מידת החסידות שלך. זה, הייתי אומר, עבודה של יום, יום, שעה, שעה. משום שיש לנו הרבה מאוד מקרים שאנחנו רואים ואנחנו חושבים ואנחנו מתרגמים וזה לא נכון, זה פירושים לא נכונים. אז זה שהרבי האמצעי בחר להגיד שכשבן אדם לא אומר את הדברים כמו שהם בפשוטו, זה כבר מוכיח שהוא עזב את חסידותו, זה אומר לנו הכל. אז זה, אני רציתי, כמו שאומרים, בשיעור הלכה שאנחנו נדבר, שתי נקודות שמופיעות בתורת הניגלה של הרבי האמצעי, גם העניין הראשון לפתור בעיה של הדיינים היום בנוגע לנהרות או הבורות של היום בכתיבה בגט, וגם בנוגע לעניין הזה של מידת חסידות, לא להוציא את הבן אדם מפשוטו, שהוא לא יתפס בצורה לא נכונה.